אני לפעמים מרגישה קצת משוגעת, כאילו שיש לי איזשהם זיכרונות והם לא קשורים למציאות ואולי הם לא התרחשו אף פעם. אבל אני יודעת שהם כן התרחשו בגלל העוצמה שבה אני מרגישה אותם. שלג בחברון. בחרתי להיות חובשת. היה נשמע לי מאוד נחמד. הרעיון שאני אלמד מקצוע, כן, שיכול גם לשמש אותי אחר כך, וגם להציל חיים, כלומר, הייתי מאוד אידיאליסטית בקטע הזה. קצת לפני סיום הקורס, הייתה שם בחורה שסיפרה על השירות שלה בשטחים, איך היא קופצת עם השכפ"ץ והקסדה לכל אירוע, עם הנשק, מטפלת פה בפצועים, פה בפינויים, מסוקים, בלגן, מבצעים, היה כזה... היה נשמע כמו אקשן אמיתי, ושם קורה, ושם צריכים אותך, ולשם את צריכה ללכת. מצא חן בעיניי, ואמרתי, אוקיי, אם זה גולת הכותרת של התפקיד, אז את זה אני רוצה. ואני זוכרת שנכנסתי אחרונה לחדר שבו ישב המפקד בדרגה הגבוהה וחילק את התפקידים בשיחה אישית. נכנסתי אחרונה ועדיין לא ידעתי מה התפקידים שנשארו. והפתיעו אותי, קיבלתי את חברון. וקפצתי מאושר. קפצתי. בכיתי המון המון שהגעתי לשם. את לא יודעת מה תתקלי בדרך.